ממשיכים עם הרשימה שלנו. הכותרת הערב היא 10 הצעות לביבי, איך להזכיר לציבור שהוא מפקד על פעולה בצפון בלי לנסוע לצפון, אלא רק על ידי זה שהוא משלב בשיחה את העובדה שהוא מפקד על פעולה בצפון. זאת הכותרת. 10 הצעות, איך להזכיר לציבור שהוא מפקד על פעולה בצפון בלי לנסוע לצפון, צפון, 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 צפון. כי זה מתחיל להיות מביך. הוא בעיצומו של מבצע לנטרל את איום המנהרות. זה חלק מהמאמץ רב ראשי שאנחנו עושים, לנטרל את האיום של חיזבאללה בכלל על מדינת ישראל. אחד זה לנטרל את הנשק המדויק, אנחנו עשינו רבות עם הצלחות מרשימות. אנחנו עושים את זה גם לחמאס, גם לחיזבאללה, ואנחנו נפעל ככל שדרוש. כל מי שיתקוף אותנו, דמו בראשו. ממש כך, דמו בראשו. אני מתרשם מהרוח שקיימת פה, לפני כל דבר אחר. יש גם תוצאות, אנחנו חשפנו עכשיו את המנהרה השלישית, אנחנו מפרקים באופן שיטתי את נשק המנהרות. רוח המכבים מפה, אתם המכבים. ואנחנו גוברים על האויבים שלנו. אנחנו גוברים עליהם בעוצמה בלתי רגילה, ברוח בלתי רגילה שאני רואה כאן. רואה את הרוח, אבל לא מרגיש. יוניקלו. לפני 13 יום המשטרה המליצה להגיש כתב אישום נגד ביבי באשמת שוחד, ואת שיחת הטלפון האחת שהם נתנו לו הוא ניצל כדי לצלצל לרמטכ"ל ולהכריז על מבצע צבאי בצפון. באמת, באמת, מאז שהוא שר הביטחון, ביבי ביקר בצפון שוב ושוב, הכל כדי שנשכח מהחקירות. לא, באמת, ביבי, אם כל המבצע הזה נועד רק כדי להציל לך את התחת, לפחות היית קורא לו מגן דרומי. 9 שנים תושבי הצפון מתלוננים שהאדמה רועדת להם מתחת לרגליים, ראש הממשלה נתניהו התעלם. פתאום עכשיו הוא הורה לצהל להשמין את מנהרות חיזבאללה. זה מה שקורה כשגם הוא מרגיש שהאדמה רועדת לו מתחת לרגליים, והוא לא מסתפק, כמובן, בלנהל את המבצע מרחוק. ביבי צריך תמונות שלו בשטח, ולכן הוא זרק על עצמו את היוניקלו הראשון שהוא מצא בארון, ונסע צפונה להסתחבק עם חיילים. חיפה. לא, מאיפה אתה? שמון. איפה? גינות שמון. אתה יודע איך הם עושים את זה במדינות ערב? מלמעלה למטה ככה. שוחקים את זה ככה. אבל אתה צריך קנקן מחודד כזה. אני רוצה להודות לכם. ותמשיכו. יש מה לעשות. קפה טוב. מי עשה את זה? אני. תקור. צלש. תודה רבה. כן. על הקטע של להסתחבק, ביבי עוד צריך לעבוד, בינתיים הוא יוניקלוט. יש עוד הרבה עם היוניקלוט, היד עוד מצויה. צלש. אגב, זה כבר הצלש השלישי במבצע המנהרות. הראשון הוא ענק לאיזה מקוש, והשני למצבר של טרקטור שעלה. ביבי רוצה לשכנע את הציבור שהוא ביטחוניסט, האיש שמגן על ישראל, אז הוא נוסע עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לצפון, לבוש ביוניקלו שהוא הפשיט מהגופה של בוגי. ככה זה בזמנים של מלחמה. הוא משווה את החיילים למכבים, כאילו הפעולה בצפון היא מלחמה אמיתית ולא פרויקט תמה, שאפשר היה לאשר במקום בקבינט בוועדת התכנון העירוני של עיריית מטולה. בואו, צריך להגיד את האמת. כל הכבוד לחיילים, אבל ההתנהגות של ביבי מגוחכת. זאת פעולה הנדסית בתוך שטח ישראל, והוא מסתובב להם שם בין הרגליים ומספר שהוא יודע איך מכינים קפה במדינות ערב, כי ביבי עד כדי כך ביטחוניסט שהוא מפענח את התצרות בעצמו. אבל הבעיה העיקרית בסיפור, יותר מהגיחוך הזה, היא שבזמן הזה שהוא מבזבז בצפון, ביבי היה צריך לשבת במשרד שלו ולעבוד. ביהודה ושומרון השטח בוער, בכלכלה, ברווחה, בבריאות, בחינוך, בתחבורה, בכל תחום הממשלה שלו. המדינה שלנו בצרות עכשיו. אני כבר לא מדבר על זה שהאיש הוא לא רק ראש הממשלה ושר הביטחון, הוא מתעקש גם להיות שר החוץ. אבל מה שדחוף לו עכשיו זה להזכיר לכולנו שהוא מפקד על מבצע מוצלח בצפון, ולכן אנחנו כאן כרגיל כדי לעזור לביבי, וזאת הרשימה שלנו הערב. 10 הצעות לביבי איך להזכיר לציבור שהוא מפקד על פעולה בצפון בלי לנסוע לצפון, אלא רק על ידי זה שהוא משלב את הנושא בשיחה, ומי שיגיש את הרשימה כדי ללמד את ביבי לעשות את השוויץ הזה באופן קצת יותר אמין, לא כמו הדחקות על הצלש ועל הקפה במדינות ערב, הוא ליאור אשכנזי. ליאור! ערב טוב, ליאור. ערב טוב, ליאור. ערב טוב, אזרחי ישראל. 10 הצעות לביבי איך לשלב בשיחה שהוא מפקד על פעולה בצפון. נתחיל בראשונה. איזו שערה הייתה בסופש. מזל שנסראללה שהוא נרטב מהגשם, ככה לא רואים שהוא משתין במכנסיים בגללי. סליחה, נגמרה לי הבטריה. יש למישהו במקרה מטען לציוד מכני הנדסי שיכול לחפור בעומק של 20 מטר בגבול הצפון? זה כמו של וואו. מספר 3.
שלום. אז מתי מתחילה העונה האחרונה של משחקי הכס? אני מת לדעת אם ג'ון סנואו יהיה מלך הצפון. אפרופו מלך הצפון. מה יהיה עם מכבי חיפה האלה? כל הזמן מפסידים ומחפשים תירוצים מתחת לאדמה. שיזהרו מהרובוטים המתפוצצים שבדיוק משתתפים במבצע שלי בצפון. עשר הצעות לביבי איך שלב בשיחה שהוא מפקד על פעולה בצפון, מספר 5. ראיתם ביוטיוב את הסרטון של המכות שהיו בקניון בראשון? צרחו שם כמו חיזבלונים שגילו שהרסתי להם את המנהרה. מספר 6. הרגע אותי השפעת. זה מסתובב עכשיו, כולם תופסים את זה. בשבוע שעבר התעטשתי כל כך חזק שחשפתי עוד מנהרה במתונה. לא, צ'י. זה האקצ'י. הטוב בעולם שאני ראיתי, בן אדם. הרבה יותר מהאנשים שמתעצבים באמת. אקדמי אוורד ווינר, ונומנים. כפה, הוא שיחק שייקספיר עכשיו בחו"ל, מה אתה נראה לך? הוא בא לעשות לנו פה... כן, אבל לא התעטשתי שם. כן. לא, זה הכסף הגדול. מספר 7. עדיין מוכרים סופגניות, אה? אני כל חנוכה אומר, הפעם אוכלים רק אחת. בסוף עולה שתי מידות באפוד וביוניקלו. מעניין איך ייגמר הסיפור עם זדורוב. אומרים שעכשיו, עם מבצע החפירות של צה"ל בצפון, שאני מפקד עליו, בטח ימצאו ראיות חדשות. מאוד עדיף, מאוד עדיף זה היה. לתוך השיחה. כן, ממש, מספר 9. יש לך המלצה לאיזו מסעדה טובה, משהו טעים, כי הייתי בצפון. ביקשתי המלצה איפה כדאי לאכול, ואמרו לי שיש דיבור על זה שנסרה לאכל תחת. אבל יאיר שכנע אותי להיות טבעוני עכשיו. ולסיום, ההצעות לביבי איך לשלב בשיחה שהוא מפקד על פעולה בצפון מספר 10. ראיתם גב האומה אתמול? הם צחקו על זה שאני מזכיר בכל הזדמנות את הפעולה שאני מפקד עליה בצפון. תודה רבה, תודה רבה.